תגידי לי אם העוגה בסדר, מה שכתבתי. בלי, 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 בלי עוגה. זה אל תאו. אז איפה, איפה. כבוד יש לך. רוני וגפן, אגמי ותואר, שירן. יש לך פל, אלני זה, מתאים. ומולדת ומולדת שמח. ומולדת שמח. אתה מונה בבלונים, רגע. כן. בת כמה את סבתא? שמונים ותשע. דנג'ן. פודפנה. סבתא סוכית. חג לסמיה. וזה לאחור. זה רוני. לא, זה לא אני. בת 18? כן. הנה, אני פה. מה קרה? זה יקר. זה לא אני. זה לא אני. תן לו. זה לא אני. מה אומרים שאתה שולקי? מה אומרים, רוני? מה אומרים שאתה שולקי? איפה יש לך פצע? לא יודע, נכון. יפה, מה אומרים? Oh, oh, oh.
חן בנעימה, תראי לה. רגע, לא באת? לא, תראי לה, כי... לא, בואי רגע. זה שלך? מזל טוב, אין לי מתנה אתמול, זה המתנה שלי, אין לי כסף, זה נכון? זה טוב, פרח, תראי, לבן, מה להגיד? מזל טוב צבתא, עד 120, אמן, בת כמה את? 89. כן, עד 120. אוקיי. הנה. כן. רק אתמול. רק אתמול. איפה נולד? רומניה. רומניה, יופי. יאס. יאס, אוקיי. איזה שנה, אבל את לא סוכרת בטח. מה, איזה שנה? שנה נולדת. אני? 40 ו... לא, שנת 33. סוכרת. כן. מה, הייתי ילדה קטנה? כן. נולדתי ו... היה לי חרה. ואמרנו, זו הזדמנות שהיום זה כמו שבת, שזה שבועות
שניפגש עם כולם, כי באמצע שבוע כל אחד עובד, וכבר עברה יותר שנה מהקורונה, אז בכלל לא ראית אף אחד, חוץ מהבנים תמיד שבאים בזכות ז'נט שמכינה. שלוש פעמים בשבוע אוכל צהריים, וזה גורם לך למפגש, לפחות עם הקרובים לה. אז הפעם פשוט אמרנו שתרבי קצת נחת מכל הנכדים והנינים שיש לך. אומנם זה חלקם, כי לא יכולנו לארגן עם כולם יחד, כי ישראל לא נוסע בשבת, ויוני גם לא. אז אמרנו לפחות חלק מאיתנו נגיע לפה. אז קודם כל יש לי ברכה, רציתי לברך אותך קודם כל. אבח. שכולם ישמעו, ואחרי זה נרים לך נרות ונרים אותך 89 פעם. אבא. מי ואת? איזה שנינה. טוב, את רוצה להקשיב, שולה? לשולה יקרה, חמתי החמה. הנה הגעת לגיל מקום מכובד, 88, וזו שמחה גדולה עבור כולנו לחגוג איתך. הקמת עם שלמה שחסר לנו כל כך, משפחה לתפארת, שנהפכה לשבט גדול ומבורך, וחלקם כאן איתך היום. אנחנו כל כך אוהבים אותך ומאחלים לך רק טוב, אושר, שמחה, אהבה מתוקה, לשפע של בריאות, שתראי תמיד נחת מכל הילדים, הנכדים והנינים שלך. את תמיד נרגשת מהמסורת של שנים בו מתמידים להגיע אלייך כל יום ראשון, רביעי וחמישי לארוחת צהריים, ישראל, אורי ולעיתים גם זאביק. וכשמישהו אחר מפתיע אותך, את כולך קורנת מאושר ואז את מלאת חיוכים נעימים ושמחים עם חיוכים ונשוקים. תודה גם לך, ז'נט, על האוכל המדהים שאת דואגת כבר 12 שנה. שיהיה טעים תמיד ולא רק לארבעה איש, אלא גם אם יצטרפו עוד, תמיד יהיה בשולחן מספיק. שולה, די לך שוב שאנו מאוד אוהבים אותך, רוצים שתהיי בריאה ומאושרת, ואנחנו כאן בשבילך תמיד, אורי, דפנה, הילדים, הנכדים וכל הנינים. תודה רבה רבה. תודה, מזל טוב. רק בריאות. ונחת, ונחת. אחרי זה.